מה שהרג אותה זה 3 מכות בחפץ כהה בראש. אנחנו נתפוס אותו. כן, השאלה היא מתי. כל מה שאני מספרת לך נשאר בינינו. פיפס הכי קטן יצוצף ושוב, כל הדבר הזה ייפול בשנייה. Someone on the bobning comes up comes out. כל שבועיים. אתה רוצח, אתה מבין את זה שאתה רוצח? במשטרה יש גופה, בגופה יש טלפון, בטלפון רואים אותך. לא. המשטרה לא מתעסקת איתם, אז אנחנו צריכים לדעת. אתם הכנסתם אותם לפה, ואתם 10 שנים לא מוציאים אותם מפה, ממשלה שלכם. אתם יודעים מי זה ענת? זה ייגמר לא טוב. בחייאת, אני בצרה. נראה לי משהו די מלחיץ ומטורף.